עזבי אותי, למה שאנחנו מגיעים לירושלים? לא במה אופן נגמר לי את זה? למה, יש? אוי, רביד, שלום רביד. שלום. איך הגעת כל כך מהר? זאת רביד. זאת יעל, ו... זה לשם תמיד, שם. זה תמיר, נעים מאוד. כן, עכשיו זה הקטע שלי. שלוש, ארבע, ו... וזה תופס! תופס, תוכנית חדשה על מרקענו. כל יום רביעי בחמש וחצי אחר הצהריים, אנחנו פשוט כל כך... אופס, הרבצתי המיקרופון, אנחנו כל כך מתרגשים, זה פשוט לא להאמין. אז אתם תסלחו לנו כמובן. והשאלה הבאה זה, מה בתוכניתנו? אוי, יש כל כך הרבה דברים שממש קשה לחשוב ממה להתחיל, אבל להקת טאטו תתארח כאן עם שני שירים. יהיה לנו דיווח מכנס קוסמים צעירים עם הופעה של הזוכה. אנחנו גם נריץ את פינת הפופ ואת טוסקס, שהיא פינת ייעוץ. ניידת השידור שלנו כבר מוכנה עם שיר הגרה בתחנת מכבי אש ברמת גן. אני אזכיר אותי, הקסדה. דובילנס, יחו לנו חידות. והכי חשוב, באמת הכי חשוב, חברי מערכת הנוער שלנו, שמיד נכיר אותם, ידברו איתנו על נושאים חשובים, הנה הם. חשובים באמת. בהמשך, חוץ מזה, הרבה יהיה תלוי בכם, בכם. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא לכתוב אלינו. תוסס, הטלוויזיה הישראלית, רחוב מקלף 5, הקריה, תל אביב. הבא. ואנחנו מתחילים. האורחים הראשונים שלנו היום באולפן הם חברי להקת טאטו. המשמעות של השם שלהם זה כתובת קעקע, אבל למוזיקה שלהם אין בדיוק הגדרה מדויקת. חברי להקת טאטו מופיעים כאן עם התקליט שלהם חתוך תוכן, תקליט שיוצא אחרי בערך 3 שנים של פעילות, הם הופיעו במועדונים, במרתפים. אנחנו נשמע מתוכו את מחבואים, מילים, מנגינה ושירה, אלונה דניאל.
להקת הפור. זהו, מה בוער? מה בוער? זו הפינה הראשונה שלנו, הפינה הקבועה שבה ידברו חברי מערכת תוסס. על כל מיני עניינים שמציקים להם, חשובים להם, שבחדשות. והפעם נכיר אותם בשמות. מאיה בת 16 וחצי מערד. זאת מאיה, לידה של... אופיר. עודד מתל אביב. זה עכשיו עודד מתל אביב. ערן מהרצליה. לאט לאט, צריכים לראות אתכם גם בטלוויזיה. עוד מעט נראית ערן מהרצליה ויושבת איתי גם ניצה. ניצה מנס ציונה. נס ציונה. אוקיי. אז אנחנו, בעצם לא אנחנו, אתם החלטתם לדבר על נושא או אחד או שניים. שני נושאים החלטנו לדבר הפעם. עודד. נכון. קודם כל החלטנו לדבר על העניין של הרולטה הרוסית, שהייתה בחדשות למשך הרבה זמן, וגם יש בעיתונים הרבה דברים, וזה על הנער שירה בעצמו מתוך משחק. ונושא השני זה העצרת שמתקיימה בתל אביב, למען גיוס תלמידי ישיבות לצה"ל. נתחיל בהתחלה. כן. טוב, אז הסיפור זה ש... טוב, אני אקריא לכם כתבה. הכתבה היא... קטע על... מכתבה. כן, קטע מכתבה, שהאבא של יאיר, יאיר ויצמן ז"ל, שהוא אמר משהו על יאיר. טוב. יאיר היה מודע לנושא הזה של נשק מתוך זה שהוא היה מתנדב במשמר האזרחי. הוא נשא רישיון לכלי נשק, הוא ליווה טיולים מכלי נשק. מצד שני, מתוך התנדבות במד"א, הוא ידע גם את הצד השני של המתרס. מה קורה אם משחקים עם דברים כאלה? האמת היא שעד היום לא ברור לנו מה קרה פה. זהו. אז אנחנו בעצם נדבר פחות על המקרה של יאיר יותר בכלל. כולם, בואו נתחיל ממשפט פשוט. כולם אוהבים לחיות ועושים דברים יפהפיים שהם חיים. משום מה, הם משחקים משחקים מסוכנים שיכולים לגמור לנו את החיים. למה? איפה ההיגיון? יש היגיון? אין הרבה היגיון, אבל יש הרבה משחקים באמת. למה? בואו נתחיל בלמה. למה מסתכנים? למה מסתכנים? אני חושבת שזה משהו ש... נורא כיף להרגיש את הרגע הזה של הסכנה, לשלוט במצב. יש גם תענוג מסוים בסכנה. זה נורא כיף. לראות עד איפה אתה מסוגל להגיע, עד איפה אתה מסוגל, כאילו, את הידוע, אתה לא יודע מה הולך לקרות לך, ואתה לא שולט בזה ממש, אבל בכל זאת לראות עד איפה אתה מצליח לשלוט, ומהרגע שאתה לא שולט, נהפך הכיף של ה... שאתה לא יודע מה קורה, ואתה לא הולך לדעת מה קורה. אני רציתי לתת דוגמה בקשר לדברים כאלה. העניין של אופנועים. עכשיו, בגיל שלנו, כיתה י"א והכל, יש עכשיו משחקים של אופנועים שהם... להרים גלגלים ולחתוך מכוניות. כן, בדיוק, לעשות, כן, חרקות, הכל. גם לסרח. זה סכנה, וזה בעצם נועד, לפי דעתי, להרשים את החבר'ה לעשות הרבה דווינים. דעתי שמה שקורה זה אדם שמסתכן הוא בדרך כלל אדם לא מקובל, אדם שמנסה להוכיח את עצמו. וזה מה שקורה כאשר אדם מנסה להוכיח את עצמו. אני חולקת על מה שאופיר אומר, זה לא נכון, כי... זה לא נכון שאדם שהוא לא מקובל בחברה, או שהוא דמות שולית בחברה, מנסה להוכיח את עצמו. אנחנו יכולים לקחת את הדוגמה של יאיר בחברה שהוא היה בה, הוא היה... אז בואי רק שנייה, בואי נמקד את העניין. מאיה, שמדברת עכשיו, מאיה גרה בערד, היא הכירה את יאיר, למדתי אותו באותה כיתה, אני מבין. כן, בחטיבת הביניים למדתי אותו באותה כיתה. בואי קצת נתמקד בסיפור הספציפי הזה של הרולטה הרוסית. אני יכול לשאול אותך שאלה ישירה, למה הוא עשה את זה? אני בשום אופן לא יכולה לתת לך תשובה על כזו שאלה, ממש לא. אז אולי נתחיל באיזה ילד הוא היה? אני הכרתי אותו בחטיבת הביניים כשהוא היה יותר צעיר. חברים שלו מהתקופה האחרונה מספרים שהוא היה שובב. זה גם כשהוא היה בכיתה, אז שמנו לב לזה. הוא היה שובב, בחברה שהוא נמצא בו, הוא היה דומיננטי, כבר אמרתי. הוא אהב להסתכן, אבל מלבד זאת הוא היה ילד רגיל. אני רציתי להעביר את הנקודה שאנשים, אולי הורים, או... וזה גם הנקודה שההורים של יאיר רצו להבהיר, שהורים לפעמים נתפסים למעין שאננות כזו. הם אומרים, טוב, יאיר היה אמנם ילד שובב, והוא היה, אולי הוא אהב יותר מדי להסתכן, אבל הבן שלי בבית הוא לא כזה. ומה שאני רציתי להגיד, שיאיר היה בהחלט ילד רגיל, ואסור לאף משפחה להיתפס לשאננות. איפה, באותו סיפור של ערד, איפה הייתה הקבוצה? הסיטואציה הייתה קבוצתית, אני מבין. כן, אבל ממה שאני שמעתי, הקבוצה בסיטואציה האקטיבית שזה קרה, הם ניסו להניע אותו. גם יש לי קטע שיאיר כתב, אני לא יודעת אם זו הייתה תקופה קצרה או ארוכה לפני המקרה, אבל הוא כתב, והקטע הזה מוכיח שבעצם יאיר הסתכן למען ההסתכנות, הוא לא רצה למות, הוא לא חשב. זה שיר שיאיר ויצמן כתב? יאיר כתב את השיר הזה. אז הוא כתב, סתם ככה יושב וכותב וחושב שאוהב את החיים, יותר משמוכן להודות. את האנשים סביבי, מביעי הדעות, את האשליות, הדמיונות ושאר התמונות. לא. לא חכם גדול הנני, אלא סתם בחור פשוט שמעריך את החיים. וזה מדגיש יפה את הנקודה לפי דעתי. לחץ חברתי. לחץ חברתי. אנחנו יכולים להתנגד לקבוצה, רבותיי?
אתם מאשימים, בואו נפרט קצת, כי אתם מאשימים אומרים חברה ורוצים לעשות דאווינים ואופנועים, זה חברה? חברה משפיעה, כן, זה ברור שהחברה משפיעה. חברה מאוד נותנת לגיטימציה לעשות שטויות. כן, אבל זה... איך זה מתבטא? איך זה מתבטא? זה מתבטא באמת בלחץ, שבאמצע מסיבה או במשהו כזה, נו, תהיה כמו עם החבר'ה, תעשה מה שכולם עושים, כן, תהיה. נראה אותך מעיז לעשות את זה ואת זה. אני מבין שאצלך בערד זה לא היה ככה, אני מתפלא, כי בדרך כלל זה דווקא כן, החברה מודדת. אני לא מעורה במה שקרה שם, אבל ממה שאני שמעתי והבנתי, שבסיטואציה האקטיבית, שזה ממש לפני המקרה, אז החברים שהיו איתו ניסו להניע אותו, אמרו לו, לא יאיר, אל תעשה, יאיר לא, וצעקו. אבל... זה לא תלוי רק בחברה. בדיוק, זה תלוי גם בפרט. זהו, השאלה אם הפרט יכול להגיד לא לחברה. השאלה? להגיד לא זה אומץ או חולשה? אני חושב שזה אומץ. זה יכול להיות גם אומץ, זה יכול להיות אבל גם חולשה, כאילו. לא, זה רק אומץ. בגלל שיכול להיות הרבה פעמים שבן אדם רוצה לעשות משהו, הוא רוצה לעשות משהו, ובגלל שהחברה כאילו גם כן עושה כאלה דברים, אז הוא יוותר על זה בכוונה. תראו, היינו יכולים עוד פעם, זה פרזות שאומרים המון בטלוויזיה, היינו מדברים על זה שעות, אבל באמת זמננו תם וזה. למדנו על קצה המזלג מהעניין הזה, אני מקווה שאפשר, עברנו איזו נקודה קטנה שלא, לפעמים עדיף להיות כלב חיים אריה מת. עכשיו אנחנו ממשיכים נושא אחר, אז פשוט אנחנו נגיד תודה יפה למאיה מערד, כתבת הנוער שלנו, ונזמן לכאן את גילי, שמתקשרת לנושא הבא. כן, רציתי באמת להציג את גילי, יותר נכון, מאשר את הנושא. היא הנציגת נוער שהייתה בעצרת, שהייתה, התכנסה בתל אביב, והיא בעצם נעמה לפני הקהל. עצרת בעד... עצרת, כן. העצרת הייתה למען גיוס של בחורי ישיבות לצה"ל. יש לך משהו להגיד? כן, מה אמרת שם? אני דיברתי בשם הנוער שעומד להתגייס. את אמרת על במה מול 30,000 איש ודיברת? כן. ולמרות החששות רוצים לעשות את זה הכי טוב שאפשר. ומולנו עם כל המוטיבציה שיש לנו וכל זה, אז יש את בחורי הישיבות החרדיות שמקבלים את כל הזכויות, אבל את החובה הכי בסיסית לא מוכנים למלא. כולנו מסכימים איתה? אני רוצה להוסיף למה שהיא אמרה בקשר לחובה של למלא. יש לי סיפור אישי שפגשתי פעם באוטובוס שני בחורי ישיבה ודיברתי איתם על העניין של להתגייס וכל זה. זה לא עניין שרק שהם לא רוצים להתגייס לצבא, זה עניין שהם לא מוכנים להשקיע כל כך הרבה בצבא בשביל לגרום את עוגמת נפש להורים שלהם. הם פשוט אמרו לי שאם הם יתגייסו, ההורים שלהם פשוט... ינדו אותם? כן, אבל... לא, יחזרו שבץ, זה לא עניין שהם ינדו אותם. זאת התוצאה. מה, לא? לא, הם אמרו שהם מסכימים ללכת לישיבות הסדר למרות שהם רוצים לעשות גיוס רגיל, הם ילכו לישיבות הסדר. זה נראה לי תירוץ. כן, אבל אתה גם, הוא מדבר על חלק, ויש גם חלק שהוא לא כזה. ואני חייב להודות שלפחות, לפי מה שאני חושב, אדם שלא רוצה לעשות משהו, איך הוא יכול לעשות אותו? להיות טוב בצה"ל ולשרת אותו באמונה, אם אין לך, אם אתה לא רוצה לעשות את זה, אני לא חושב שזה אפשרי. תרשו לי שנייה לפנות לאופיר, אני לא יודע אם כולם ראו שיש לך כיפה. אופיר הוא נציגנו הדתי. אהלן, אופיר. אופיר, יש לך מה להגיד בעד או נגד? זאת אומרת, אני לא... כן, יש לי פחות או יותר מה להגיד. דבר ראשון, הייתי רוצה להבהיר כמה דברים. יש דבר שנקרא דת, ויש דתיים, אבל יש כמה זרמים ויש כמה עמדות. אצל הדתיים. יש את העמדה שלי, שאני פחות או יותר הולך איתה, זה העמדה של המזרחי, זה העמדה של הכיפות סרוגות, כך שקוראים לזה. ואנחנו משרתים בצה"ל 3 שנים, אנחנו נותנים את כל החובה שיש לנו למדינה, וכמובן, אם אנחנו רוצים ללמוד, בחורים שרוצים ללמוד, הולכים לפני כן שנה-שנתיים לישיבות ההסדר. עכשיו, יש את הזרם, אני אתחיל מהזרם היותר קיצוני, שהוא החרדים, השחורים, הקיצונים, איך שקוראים להם, שהם לא, פשוט לא משרתים בצבא, והם לא עושים את הדבר הדתי החשוב ביותר למדינה, הם פשוט לא תורמים אותו. ודעתי זה מאוד שלילי, אבל אחרי זה נגיע לדעתי. עכשיו, יש את הזרם האמצעי פחות או יותר, שהוא, נגיד ככה, הוא רוצה ללכת לצבא, אבל מה, הוא 6 שנים לומד, או 4 שנים, או תקופת זמן מאוד גדולה, ואחרי זה משרת במשך 4 או 5 חודשים, כאשר כל אדם צריך לשרת 3 שנים. הדעה שלי היא שכל אדם חייב להתגייס, והוא חייב לשרת 3 שנים, וצריך לדעתי לחייב גם את בחורי הישיבה החרדית. אין כאן איזה בעיה, זאת אומרת, מי שלא רוצה, לא יודע, נגיד לו לא צריך. אתה עושה אפליה בין אדם לאדם, זה באמת אתה לא יכול לעשות. למה? יש אנשים. כן, אבל אז יצטרכו לשחרר מלא אנשים, אנשים שלא יכולים לאחוז בנשק, שמפחדים מזה, שמפחדים משם, אז בסוף יישאר שליש צבא ומי יגן על המדינה. ויש גם את העניין שאתה לא יכול כל אחד לתת לו את הרעיון שלו, אתה צריך, כמו בעניין עכשיו שיש עם
משתמטים שלא מעוניינים לשרת בשטחים, אז גם כן. זה עניין שאתה... אין כזה דבר לא להכריח. יש לך חוק, יש לך מדינה, קבעו שאתה צריך ללכת לצבא. אבל דבר אליי, אני רק... עוד צד, יש כאן בעיה באמת שאנחנו לא הבאנו. בגלל ההפגנה אתמול לא זימנו לאולפן בחור דתי שיכול לדבר איתנו על זה, ולכן... חרדי. חרדי, צודק. ולכן היינו, עוד פעם, היינו יכולים לדבר על זה שעות, אבל פשוט צריכים גם צד שני. אז עוד פעם, אני אגיד לכם תודה. אם אתם רוצים... ואם תדרשו אתם בקהל, אנחנו נקיים דיון מעמיק על הנושא הזה יותר מאוחר. תודה עוד פעם לחברי הצוות, מעריך את הנוער שלנו, ועכשיו ליעל. ועכשיו, שימו לב, אני צריכה להתרכז. על הטריק הזה אני מתאמנת בערך שנה, שימו לב. וגם הטריק היחידי שאני יודעת, יש בטח ביניכם כאלה שגם כן מתאמנים על טריק פה, טריק שם, אבל יש כאלה שבניגוד לנו ולי, לוקחים את הסיפור הזה מאוד ברצינות, וזה בעצם התחביב שלהם. יותר מזה, ידעתם שיש בארץ איגוד מקצועי של קוסמים? האיגוד הזה קיים לא מזמן כנס, בכנס הזה גם אני הייתי, הם שם התחרו, הופיעו, לימדו כמה טריקים אחד את השני. היו גם קוסמים צעירים. גיא בבלי הוא קוסם בן 17 שזכה שם במקום הראשון והוא כאן. אז בואו נראה מה הוא יודע לעשות. הדבר הראשון, לפני הכל, שמעניין אותי לדעת זה מה עשית עם היונים המסכנות. איפה הם? את יודעת לשמור סוד? כי יודעת. כן, כן, כן. טוב, גם אני. וזו הסיבה למעשה שקוסמים לא מגלים סודות. קסמים זה לא כמו כל מקצוע אחר. קוסם הוא לא זמר שהשירים שלו הם סוד. מי שיודע את הסוד, ההנאה שלו למעשה הולכת לתמיון. ואם אני אגלה את הסוד, תנזק ההנאה. אתה בכל זאת כן יכול לגלות לנו איך הגעת לזה, מתי, באיזה גיל. הכל התחיל בקופסת קסמים בגיל 5. קניתי קופסת קסמים מכל הטריקים הקטנים האלה, את מכירה את זה? ואחרי זה התחלתי להופיע עם... אצל המשפחה קצת, ויותר מאוחר הופעתי בחול, השתתפתי בתחרויות בארצות הברית, זכיתי בפרסים, גם באנגליה, ובגיל 14 סוף סוף נכנסתי לאגודת הקוסמים. על אגודת הקוסמים דיברנו בהתחלה.
מה זאת האגודה הזאת? איך הגעת אליה? כל אחד יכול להתקבל אליה? איגוד הקוסמים זה אגודה שמאכלסת את כל הקוסמים בארץ. יש מקוסמים צעירים עד קוסמים מבוגרים, יש פרופסורים. יש גם את החטיבה הצעירה שמאכלסת קוסמים צעירים מגיל 13-18. טוב, תודה רבה גיא. אני מבינה שאת היונים אנחנו כבר לא נראה. את מתעקשת? כן, אני מתעקשת. טוב. אם את מתעקשת, זה מאוד מאוד פשוט, שימי לב. עושים דבר כזה ואופ, קצת מחפשים. תודה רבה. שלום שושנה. אנחנו נגיד לך תודה רבה, גיא. אנחנו נזמין אותך כאן בכל זאת לגלות לנו קסמים שבכל זאת מותר לך לגלות. תודה רבה. תגידי שלום שושנה. דובי מצלמים אותנו. זה דובי לנץ. שלום. דובי נמצא כאן בתפקיד האיש של החידות. דובי, איך הולך החידון שלך? החידון הולך קצת פשוט, קצת מסובך. בכל פעם אני נותן רמז מסוים. אם תמצאו את הרמזים הנכונים, לא תמיד זה כל כך בהיר, תצרפו רמז לרמז, תקבלו מכנה משותף. דוגמה. אם אני מגיע הנה לאולפן ושם את הדבר הזה. לא ידעתי, דובי. כן. ומביא את הסבתא שלי, היהודיה, איתי יחד, ומשמיע אריק איינשטיין, נאמר את השיר עיניים גדולות. רגע, כיפה, סבתא, עיניים גדולות. זה לא קואליציה, כמו שנדמה לך. אולי הדבר הבא יהיה אוזניים גדולות. נכון, כיפה. כיפה אדומה. סבתא, למה יש לך עיניים גדולות? יש עיניים גדולות. כן. אז מה אני מקבלת? את רואה, יש כאן 10 תקליטים. אם את פותרת את המחנה המשותף לאחר שני רמזים, כל התקליטים האלה שלך, כל רמז שלי נוסף, אני לוקח תקליט, מצרף אותו לתקליטייה הלא קטנה שלי בבית. טוב, אז בעצם מה שנשאר עכשיו זה רק להציג את החידה של היום. נכון. אני פשוט צריכה להיות שם, אז תסתדר, נכון. תלכי. הפסדת דרך אגב כוס שתייה, כי אני הבאתי מהבית, פה לא כל כך נותנים, הבאתי משהו תוסס שיתאים לתוכנית הזאת, ולא נותר לי לאחל לכם בבית ולנו כאן, אתם רואים, זה היד רועדת, לחיים. דרך אגב, זה כבר הרמז הראשון. הרמז השני, אני קצת התקניתי בדוד הזה, הנה, זה דבר אחד מהרמז השני, זה הדבר השני מהרמז השלישי, השני, זה הדבר השלישי, ויש לי גם פה מאחורה, אם אני רק אמצא אותו. הנה, זה הדבר הרביעי. 3 מטפחות אדומות, 1 מעט שונה מהם, צהובה, הרמז השני. אם אתם יודעים את התשובות, אתם יכולים לצלצל אלינו. 301-213, 301-312, אזור חיוג ירושלים. אני ממתין כאן מעברו השני של הטלפון. מכתבים קיבלתי לי לרוב, איזה כיף לי, לי כל כך טוב. אנחנו קיבלנו כבר 2-3 מכתבים, תמיר כאן מרגיש שהוא קיבל 2-3 מכתבים, כן, בבקשה תמיר. יש מכתב ממאזין בשם ארז אבוטבול, והוא גר בקריית שלום. ארז ביקש מאיתנו שנקרין קטעים קצרים מסרטי אימה. סרטי אימה. כן. אנחנו מאוד אוהבים ללכת לקראת הצופים שלנו, אנחנו חשבנו לפתוח כל תוכנית בסרט אימה, להמשיך עם סרט אימה, ואני חושבת שאנחנו נעבור למכתב הבא. כן. הילה ויינשטיין מדימונה, היא מבקשת שאנחנו נראה בתוכנית דוגמאות לסוודרים גדולים. גדולים, מעניין איך נראית... לא ממש חשוב. אבל דרך אגב, כשאני הייתי צעיר, בילדותי העשוקה... כן, אנחנו נשקול את העניין הזה של סוודרים גדולים בתוסס. חתכת אותי. כן, בבקשה. טוב, יש לי כאן מכתב מבחור בשם אורן רוזנשטיין מירושלים. הבחור ייתן תמורת התקליט הראשון של טיסלאם, שעזל מהשוק, את התקליט הראשון של פופלקס. שכידוע נשארו מספר מצומצם של עותקים. כ-100,000 בערך. ולסיום, כתב של, איך קוראים לו? שמאי טייכר. שמאי טייכר גר בעכו. שמאי. והבחור העכואי קורא לך, זאת שישבה בסרט הנינג'ה האמריקאי, וביקשה ממנו שלא יסתיר לה, שתכתוב לתיבת דואר 4633 בעכו. כי הוא נדלק עליך או משהו כזה. וזהו, האמת שאני בתור ילד,
שאיפת חיי, הייתה... שלחתי מכתב בקיצור לשמיניות באוויר, אז זה בדיוק התחיל ורציתי פינת... איפה רבית? טוב, בכל מקרה, אם אתם רוצים לדבר איתנו, לשלוח לנו הצעות, בקשות, מענות, טענות, הכתובת שלנו היא תוסס, הטלוויזיה הישראלית, רחוב מקלף, 5 הקריה, תל אביב. תשלחו, זה שמח אותנו מאוד, כן. בבקשה. שלום. שלום. אני מינה. אני בנימינה. אנחנו באנו לדבר איתכם. לדבר איתכם על יחסי... לדבר בחופשיות על יחסי... יחסי הם חלק בלתי נפרד מהחיים של כולנו, אבל משום מה יש אנשים שמתקשים לדבר על יחסי... לדבר בחופשיות אנחנו מתכוונות על יחסי... וכאן ננסה ביחד להשתחרר. כן, בגיל מסוים פתאום מתרחשים שינויים באיברי ה... את הופכת מילדה ל... אתה הופך מילד ל... פתאום את מרגישה מין רצון ל... אתה מרגיש חשק... ל... אבל צריך להיזהר. צריך להיזהר. ישנם סוגים רבים ושונים של אמצעי... למשל ה... וישנו ה... וישנן ה... וכמובן, בואו לא נשכח את הקנדום. אני לא מאמינה, מינה. את שומעת מה אמרת עכשיו? תזיז רגע את המצלמה, תעשה לי טובה. תזיז רגע את המצלמה. מינה, זה נפלט לי, קורה, שידור חי, נפלט. לא שידור חי. מינה, ושאת לפני שבוע אמרת לכולכבן, נשאר, אמרתי לך שמודר זינות. תודה לבנימינה, אנחנו ממשיכים. אתם בטח רוצים שנדבר על יחסי ה... ונדוש ביחסי ה... אבל ניתן לצוות להציג את, ה... את מה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום. רק נגיד שלום לשני האורחים שהצטרפו אלינו. אורלי, היי אורלי, ואורלי, כן? ודוקטור יוסי לסינג. היי חברים, ושום נפקיד... אך, אורי, מצוין. ושום נפקיד בידי עודד את ה... הצגה של הנושא. טוב, אנחנו מספרים סיפור על אחד שקם בוקר... והוא... חבר שלי שקם בבוקר. כן, חבר, שאני לא מכיר אותו משום מה. לא אני. וכן, והוא פשוט התעורר והלך לראי כזה מטושטש. פתאום הוא כזה מסתכל על הראי ו... אך, יש משהו אדום שם, מתנצנץ בין הסנטר כזה לפה. עם שפיץ לבן. לא, הוא לא היה עם שפיץ לבן, לא משנה. אחרי זה מצטרף עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, וכמו שכולם הבינו, אנחנו מדברים עכשיו על חצ'קונים. מכת החצ'קונים. מכת החצ'קונים. הוא בטוח שהחצ'קון זה החצ'קון הכי גדול והכי בומבסטי, וכולם מסתכלים רק על החצ'קון שלו. רגע, איך זה? תמיר, אני לא מבין. איך זה שרק הבנים מדברים פה על אותם פיצאי בגרון? מה איתכם הילדות? זה נושא כאוב, אבל לא נורא. גם הבנות מקבלות את המכה הזאת. כולם. כל העולם סובל מזה, עד כמה שאני מנחש. שתי מילים בקשר לאותם פיצאי בגרות. 70-80% מכל האנשים הצעירים בגילים 15-25 שאולי הם פיצאי בגרות. גם לך היה? לי לא היה, תודה לאל. מכל מקום זה חולף, כמעט לכולם בלי להשאיר סימנים. עכשיו קצת אינפורמציה כדי שתבינו את היקף הבעיה. כ-25 מיליון דולר בשנה מוציאים בארצות הברית על תכשירים כנגד מרשם. 100 מיליון דולר יוצאים בארצות הברית ועוברים לרוקחים כתכשירים שניתן לקנות אותם, ככה מעבר לדלפק ללא מרשם רפואי. עכשיו, הרבה אנשים עושים המון כסף מהעניין הזה. אבל מה זה החצ'קון? רגע, רגע. 100 מיליון דולר בשביל חצ'קון. זה באמת כל כך מפריע? זה מפריע. בעיקר גדול כמו ארצות הברית, אני חושבת שכן. זה מפריע. זה מפריע לך או מפריע שזה על פנים אחרות? אני אגיד לך מה, אתה בדרך כלל רואה את זה הרבה יותר מקרוב, כי אתה בכל זאת מכיר את הפרצוף שלך הכי הרבה, אבל גם החברות יש להם טענות, וגם חברים שמתלוננים מפעם לפעם. כן, זה הסביבה יותר. נטעים מזה? לא הכרתי אנשים שנרתעו מהעניין, היה לי בזמנו הרבה, בכלל לא הכרתי אנשים שאמרו לי, יש לו חצ'קונים. מה זה חצ'קונים? אתם יודעים מה זה חצ'קון? מה זה? עכשיו, הורינו מכוסה בשערות, אצל בנים יותר, אצל בנות פחות, אבל לכולם יש את הפוטנציאל לפתח את אותו מספר של שערות. ליד כל שערה ישנה בלוטה קטנה שהיא מפרישה חלב, זה אותו חומר שהופך את העור שלנו למעט שמנוני. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לגיל הבגרות, בנים ובנות, גם הבנים וגם הבנות מתחילים להפריש הורמון מין גברי. וההורמון הזה גורם לבלוטה להפולדת מין גברי. אכן, גם לבנות יש הורמון מין גברי, והדבר גורם לבלוטה להתחיל ולהפריש את החלב הזה ביתר, ולפעמים הבלוטה נסתמת ונוצרת מורסה קטנה, וזה הפיצעון הקטן. כן, נכון? זה החצ'קון בעצם? זה בעצם החצ'קון. ועכשיו, מה נותר לנו? נותר לנו לטפל בחצ'קון, נכון? בוא נשמע קודם סיפורי סבתות, ואחר כך ניגש לה. איך מטפלים בנות?
אני עד כמה שטיפלתי בנושא הלכתי קודם כל לרופא אור. כי זה נראה לי הכי מימן והכי מקצועי. זה הכל. בשבילך, היית מוסע או שהיה לך? כן, היה לי יותר ממה שיש לי היום. עוד אגדות. אני סיפורי הסבתות, כן, אני גם שיטות הסבתות. שמת כרוב על הראש. לא השיטות האלה, אני פשוט לא טרחתי עדיין ללכת לשום רופא אור, לשום קוסמטיקאית, שום דבר. אני פשוט לקחתי את התכשירים של האמא והאבא. לא, גם את זה אני לא עושה. אני שמעתי על כאלה שמדברים איתם. מדברים עם החשובים? כן, פתרון פסיכולוגי. שליש מביקורים אצל רופאי אור הם בגין הסיבה הזאת, בגלל חצ'קוני. את בהחלט חלק מהשליש שגורמת לרופאי אור נחת. עכשיו, השיטה לטיפול הנכון צריכה להיות למעשה שיטה משולבת. צריכים לשלב את הקוסמטיקאית שיטפל בהיגיינה של האור. צריך בלי ספק לשלב את רופאי האור שייתן את התכשיר האנטיביוטי המתאים. ואצל הבנות אנחנו יכולים לשלב את הטיפול בגלולה למניעת הריון. לטפל בגלולה במטרה, לטפל בגלולה במטרה לדכא את אותה הפרשת הורמון מין גברי שמביאה להתהוותו של הפיצון. אצל הבנים אין לנו כל רצון לדכא את הורמון המין הגברי, ואצלם נסתפק בטיפול שעיקרו היגיינה נכונה וטיפול אנטיביוטי. אצל הבנות נשלב גם את הגלולה, ואם עושים את השילוב הזה, ישנה הצלחה יוצאת מן הכלל. לא לפוצץ. אנא, לא לפוצץ. נסכלנו. אוקיי. אז זה היה חלק קטן מהנושאים שאנחנו יכולים לדבר עליהם בתוסקס. תוסקס. אם אתם רוצים, אותה כתובת ממקודם, אתם מוזמנים לשלוח לנו, כמו במערכת הבנים והבנות. הטלוויזיה הישראלית, רחוב מקלף, 5, הקריה. תל אביב, ואנחנו נשמח לטפל בבעיות שלכם, גם בעילום שם, אפשר. תודה יוסי, תודה אורלי, תודה לכם. אז זהו, מהיום אני מתחיל לקחת את הגלולה, אבל בינתיים אני מחכה לאיזו שיחה טלפונית, לשמוע אם מישהו נכנס לתוך הראש שלי והבין מה הרמז ומה המכנה המשותף. הלו? הלו? שלום. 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 זה מדבר גואל שורקי. גד, מאיכן אתה גד? גואל, מירושלים. יואל? גואל. גואל, סליחה. כן. מירושלים. והתשובה היא מצפתל? התשובה, לפי מה החלטת שזה מצפתל? הווילונות צהובים והגג אדום. הווילונות צהובים, וואו, איזה יופי. אתה מתכוון לסיפור של חיה שנהב על מצפתל. כן. לא חשבתי על זה. אתה יודע מה? בשביל הכיף ניתן לך תקליט אחד. הנה, אני כבר שם אותו בצד. אבל התשובה היא לא מצפתל, אבל יגיע אליך תקליט אחד, ואנחנו מאוד מודים לך. תודה. ואנחנו נעבור לרמז הבא, היה לנו את הדבר הזה. היה לנו את המטפחת הצהובה הזאת, שמעט שונה מהמטפחות האדומות האלה, ועכשיו הרמז השלישי, זאת אותה בחורה מאוד מאוד נחמדה הזאת, היא נורא הבטיחה שהיא תבוא היום לשידור, אבל היא לא הצליחה להגיע, היא אמרה בגלל כל מיני דברים שיש לה על הפרצוף, וזה הרמז השלישי, אז אם אתם מוצאים אותה, או אם אתם יודעים איך הוא מתקשר למכנה משותף אחד, אנא הרימו אלינו טלפון, מספר הטלפון 023-01213, 023-01312. אני עדיין כאן בצד השני של הטלפון. ביי. ועכשיו, קולנוע. ג'וני הוא בחור אינטליגנטי, מוכשר, רגיש וטוב לב. ג'וני הוא גם רובוט. רובוט שבגלל תקלה מופלאה שקורית לו, הופך לכמעט בן אדם. ואת כל זה בטח זוכר מי שראה את הסרט תקלה מופלאה, אבל ג'וני חוזר בסרט חדש, תקלה מופלאה מספר 2. אנחנו נראה עכשיו קטע מתוך הסרט. בסרט מגלה את ג'וני הרובוט, שהוא גם סקרן מאוד מאוד כרוני, שהוא נמצא בתוך העיר הגדולה, ניו יורק. Megabytes of input. Oh, watch your toes. Look at this place. It's amazing. It's like Montana, only vertical. Ooh, buildings, skyscrapers, urban habitats. I am impressed. Oh, mobile human. Ooh, woman carrying a dead animal. Outdoor plumbing. What's the camera? Ooh, hot dogs, corn snaps, night tights, red dye number 5. Hello there,
are pedestrians, city dwellers, young urban professionals. Nice place you got here. Whoa! Human porcupines. Smile! Woohoo! Oh, what's going on? Okay, red to black, red to black, red to black, red card. Everybody can play this game, okay? Winners all the time. Here we go. Red to black, red to black, red to black, red card. Okay, pick that card up. That one. I win. Hey, but what the hell am I looking at here, huh? Look, it's a droid. Get off me, bug eye. Come on. I did not win. Hey, look, who's running this thing, huh? Get this ugly mother out of my face. Out of my face. Okay. Well, excuse me for living. תקלה מופלאה. הסרט הזה... זה נראה סרט טוב. סליחה, מה אתה בדיוק עושה כאן? אני מפילת הפופ. אתה לא רואה שעכשיו זה קולנוע ולא פופ? אני באמת מתפלאת עלייך. את לא יודעת שיש היגיון עתיק בטלוויזיה שאחרי פינת הספורט, בפינת הקולנוע, אחר כך פינת ה... למשל, פינת הפופ. אז עכשיו פינת הפופ, תודה יעל, כן. שלום, אפי. שלום. כן. פינת הפופ של תוסס. שלום, אפי. פינק פלויד. אנחנו נעסוק היום בפינק פלויד. הלהקה הוציאה לאחרונה תקליט שמתעד את מסע ההופעות שלהם באירופה. התקליט הזה גם טס לחלל. אסטרונאוט שמשתתף בחודש האחרון במשלחת רוסית-צרפתית לחלל, החליט שזה מה שהוא צריך לקחת איתו. אבל לא בגלל זה אנחנו עוסקים בפינק פלויד, אנחנו עוסקים בפינק פלויד, כי אפי, שלום אפי. אפי ביקש לראות כאן קליפ של הפינק פלויד, למעשה קטע מסרט שלהם. אפי, למה דווקא פינק פלויד? למה לא יוטיוב? יוטיוב בסדר, אבל אני מעדיף את הפינק פלויד. מעדיף את הפינק פלויד. כן, הקשר שלי עם פינק פלויד התחיל לפני הרבה שנים, דרך אבא שלי. הוא זה שהכניס לי את התקליטים, ובזמן האחרון התעניינתי יותר ויותר בלהקה. מה במיוחד מוצא חן בעיניך בפינק פלויד? קודם כל, המלל של השירים מאוד מיוחד, בעל מסרים, והמוזיקה עצמה מאוד עשירה, לא מונוטונית. הפינק פלויד קיימים כבר כמה? בסביבות 20 שנה. הם השתנו בזמן הזה. מה אתה יותר אוהב? חלו שינויים. אחרי התקליט האחרון של הלהקה ביחד, The Final Cut, עזב אותה רוג'ר ווטרס, שהוא היה בעצם מנהיג הלהקה, והוא כתב את רוב החומר. ברגע שהוא עזב את הלהקה, פינק פלויד זה לא אותה פינק פלויד כמו של פעם. אני מעדיף יותר את פינק פלויד עם רוג'ר ווטרס. אבל אני מבינה שאתה עדיין שומר להם אמונים. כן, בטח. אפילו נסעת בקיץ האחרון ללונדון במיוחד כדי לראות הופעה שלהם. כן, פינק פלויד היו אמורים להופיע בארץ. הם ביטלו את ההופעה בארץ, ואני אמרתי לעצמי, אפי, אתה חייב לראות אותם. וכסף? קראתי, מאיפה? זהו, קראתי בעיתון שהם מופיעים בלונדון, בחודש אוגוסט. אמרתי לאמא שלי, אנחנו טסים, חסכתי כסף וטסתי. אז איך היה? זה היה מדהים, פשוט קשה לתאר. קשה לתאר. קשה. כן. זה היה באצטדיון ומבלי עם עוד 130 אלף איש, וכל הצד הוויזואלי של ההופעה היה מאוד מאוד מיוחד. לייזרים מהממים ומסך וידאו גדול שהוא קורא עליו סרטונים. טוב, הגענו לעניין של הוידאו. עם וידאו אנחנו נראה עכשיו את הקטע מהסרט. בסרט הזה, החומה, הפינק פלויד מעבירים ביקורת מאוד מאוד בוטה על החברה המודרנית. בקטע שנראה הם מראים מה הם חושבים על בית הספר. Pink Floyd, עוד לבנה בחומה. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Don't eat your meat! A dog's sarcasm in the closet.
פינק פלויד, לא צריכים חינוך, לא רוצים שליטה על המחשבות. אם אתם כן רוצים לכתוב אלינו לפינת הפופ של תוסס, להתארח עם סיפור מעניין בפינה, אתם כבר יודעים את הכתובת שלנו, תוסס, הטלוויזיה הישראלית, רחוב מקלף 5, הקריה, תל אביב. תכתבו לנו. הכתובת הנצחית שלנו. עכשיו אנחנו עוברים לניידת שידורי החוץ שלנו, שממוקמת היום במכבי אש רמת גן. אנחנו יצאנו בעקבות כתב נוער צעיר שלנו מרמת גן, שיוביל אותנו בנבוכי מסורי מכבי האש. שם נמצאת גם שירה גרה. אהלן שירה. אהלן תמיר, אהלן רבית, אהלן יעל. מה אני אגיד לכם? נחת, נחת, נחת. ממש כיף לעמוד פה ולצפות בתוכנית. אתם שם על הדשא, על הטלוויזיה הקטנה, ופה באוזן שלי, באוזנית קטנה. ואנחנו אכן כאן, יש פה כבר המון רעש, והולכת להיות פה כזאת אש. אם אתם חושבים שתוסס אצלכם, אז פה יהיה תוסס שבעתיים. אנחנו כאן בגלל אורן, אורן גולדשפט, נכון שזה השם? ערב טוב שירה, אנחנו נמצאים כאן בתחנה כדי לראות חבר'ה צעירים, בני נוער, שהם צופים כאן בתחנת מכבי האש ברמת גן. עוד מעט גם נראה תרגיל שלהם, ובינתיים נמצא לידינו ניר שהוא צופה אש בן 16. ניר, מה הקשר לצופים? הקשר הוא ישן ביותר, פעם צופים היו שולחים לפה קבוצות נוער, כיום זה רק רשמי. רק השם. מאיזה גיל אפשר להצטרף לצופי האש? 16. וכל אחד יכול להצטרף? עקרונית כל אחד עם אישור מהרופא ומהבית. מה כוללת הפעילות שלכם? זה מתחיל בפתיחות דלתות, ממשיך בשריפות ומסתיים בתאונות דרכים שזה חילוץ. אתם עושים הכל? אתם גם מחלצים כמו כבאים מדופלמים? אנחנו בדיוק כמו כבאים, רק בדברים מסובכים זה כבאים. אנחנו כבר מתרחקים מכאן כי הם מגיעים. זה כבר עבר. אוהו, כמה חם פה. לא. אני מקווה שאתם כן, אתם שומעים אותי. אוהו, כמה חם פה. אני חשבתי שקר עד לפני רגע. ניר, אני חייבת לספר לכם, ניר איתנו, והוא נורא רוצה להיות עם החבר'ה שם בתרגיל, על העמודים, ו... תגיד, לא חבל על כל הקצף הזה? קצף לא שמח על העצים, הרי. הקצף אמנם הוא דבר יקר, אבל הוא דבר חיוני ביותר לכיבוי השריפה פה. מים לא יעזרו לנו, והקצף אמנם הוא מכבה, כמו שאתם רואים. אני מניחה שזה די מסובך להיות כבאי, צריך ממש להבין בחומרים. לא בכל חומר אפשר להשתמש כדי לכבות כל שריפה, נכון? נכון, כל חומר לא מכבה לנו כל דבר. אפשר לקצף מכבה לנו שמנים, מים לא יכולים. ניר, אני רואה שכבר עברנו לתרגיל החילוץ מהמכונית, תאר לנו קצת מה קורה. טוב, ברגע אנחנו רואים מכונית שעברה תאונת דרכים ויש לנו לקוד, צוות הצלה מגיע לשם ומתחיל לפרק את המכונית כדי להוציא את הבן אדם. באיזה מכשיר הם משתמשים? כרגע הם משתמשים באורסט. אתם נחלצים לחילוץ אנשים בתאונות דרכים, לא דווקא כשיש מקרים של שריפה. חיובי, רק מקרים של תאונות ויש לנו בן אדם לקוד, אנחנו מגיעים. ניר, אתה ממש קבלן, קבלן אני אומרת, קבאי, קבאי מדופלמים, אתה אומר לי חיובי. ניר, אגב, למה אין בנות בצוות? היו בנות. איך אתה מסביר את זה באמת? ברחו מהאש. הם לא ברחו, עקב בעיות לימודים הם עזבו. הפעלה של מכשיר כזה היא קשה פיזית? צריך כוח? צריך כוח להרים את המכשיר, כי הוא מכשיר כבד, אבל צריך הרבה כוח סבל להחזיק אותו. פשוט ממש הייתה מכונית. אתם מתאמנים לעיתים קרובות בחילוץ הזה? על מכונית, מתי שיש מכונית שיש בן אדם שמסכים לוותר עליה, מביאים לתחנה ומשמרת עושה על האימונים. זה די נדיר. הנה הפצוע ממש יוצא חוצה באלונקה. זה ממש אקטואלי לקראת החנוכה האש הזאת. ברקע אנחנו רואים שני כבאים
צופים שעוברים באש עם חליפות, דבר מאוד מאוד יפה. מלמעלה, מנוף, גבעים, סנורקל. אנחנו כבר עוברים לדבר אחר. מלמעלה מכאן, מעלינו בבניין, כבר עומד לקרות משהו אחר עוד מעט. הנה, החבלים נמתחים. מישהו ירד משם למטה, ואני מודיעה לכם כבר שאני לא הייתי מתחלפת איתו בשום אופן. גם אני לא. כל הכבוד. שיגעון. זהו זה. התרגיל הזה כבר כמעט מסתיים, ואנחנו באמת מסיימים כאן. אומרים תודה לכולם שערכו אותנו כך יפה כל היום כמעט, לצוות, לכבאים, כמובן לצוות ניידת השידור, לכתב הנוער שלנו אורן. אנחנו חוזרים בחזרה לאולפן בירושלים. תוסש. דובילנץ. כן, אנחנו בתוסס, בחידון. רמז ראשון, רמז שני, איפה הגברת? רמז שלישי. אולי יש לנו איזה מאזין על הקו? תמיד, כמו שעון זה דופק. הלו. הלו. שלום. שלום, דבר טל בריף מפתח תקווה. טל מפתח תקווה, יופי. ואני חושב שהתשובה היא, נכנס סודה, יצא סוד. נכנס סודה, יצא סוד, זה פתגם חדש שאתה המצאת על המקום. נכנס יין, יצא סוד, אבל נכנס סודה, יצא סוד. זה בצבא, שנותנים לחיילים סודה. לא. לא? לא, לצערי הרב לא. טוב. מה לעשות? נוריד עוד איזה תקליט מפה, זה הולך אליי, ורמז אחד אחרון, אבל אל תצלצלו היום כי כבר אין זמן, בשבוע הבא, רמז קצת מתחום הפוליטיקה. תחשבו טוב בבית, יש לכם שבוע, איך קורא אסי דיין לאשתו של עזר ויצמן. איך קורא אסי דיין לאשתו של עזר ויצמן? הרמז הזה מצטרף לכל הרמזים הקודמים, ויחד הם נותנים לנו את המכנה המשותף. תוסס, גם בשבוע הבא, חידון. ביי. כן, אנחנו תכף מסיימים, אבל לא לפני שטטו ישירו לנו כאן עוד שיר, אלונה. קומי, את צריכה לשיר עכשיו, וגם להתראיין. תודי פה. אלונה, את כתבת חלק מהשירים של התקליט, נכון? והמילים, חלק מהם סיבכו אתכם קצת, כי חלק פשוט אסורים בהשמעה. אתם תכננתם את זה מראש? קודם כל לא סיבכו אותנו, רק אחד אסור להשמעה, וזה לא עניין אותנו, תכננו כלום. פשוט עבדנו, עשינו מה שרצינו, לא התפשרנו עם אף אחד, וזה. עכשיו, אני למשל קראתי את המילים של השיר הבא שנשמע, חתוך תוכן. והאמת היא שלא ממש הבנתי, כלומר, לא ממש התקשרו לי השורות, המשפטים, יש לזה איזה הסבר, איזה מסר? זה ערן כתב, רק הוא יודע, לא מגלה לאף אחד. ואני האמת, אני חושבת שגם הוא לא יודע, הוא עושה את עצמו. אז מה זה, מה זה חתוך תוכן, אולי? הוא לא יגיד לך בחיים, הוא בעצמו לא יודע, אני אומרת לך, אין לו מושג. הוא כתב וזהו. טוב, אז אנחנו נשמע את שיר חתוך תוכן, מילים ערן, ולחן יובל מסנר, תטו.
להקת התופה. כן, הלכו הביתה. הקת התוסס מספר אחד. לנו היה באמת נורא נורא כיף להיות כאן היום. אנחנו מאוד מקווים שגם לכם תשתדלו להקדיש לנו איזה שעה גם בשבוע הבא. אולי שעתיים. גם תכתבו לנו מכתב אחד או שניים. כן, ותרימו טלפון. תקפצו לקפה, תביאו את האחים. תביאו את הדודים. אחים שלכם. למה לא נדלק עכשיו האופנוע? נוער, נוער, נוער. לא, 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 לא.